מפירות אין מחמיצים. הגמרא מסכת פסחים דף למד ה' מלמדת אותנו ההלכה שמפירות אין מחמיצים. מה פירוש מפירות אין מחמיצים? אם אדם יש לו חיטים כשרים לפסח, שזה לא דבר קל להשיג, אתה לא יכול לקנות חיטים במכולת. למה? היום החיטים שמוכרים לך במכולת זה כבר חמץ, החיטים האלה חמצים. מה שמוכרים חיטים לחמין, או מוכרים ברלי לחמין, זה חמץ גמור. זה אי אפשר להשהות את זה בפסח, זה צריך ביעור. אז לא על זה מדברים, אלא מדברים שאדם הלך למישהו מוכר, לשדות שמגדלים בהם חיטים, וקנה חיטים שהם לא החמיצו. ועכשיו הוא רוצה לעשות תבשיל מהחמין, מהחיטים האלה, בלי מים, רק מפירות. מה זה מפירות? מפירות זה כולל כל דבר שבא מהפירות, כל מיני משקים. למשל, יין, 100% יין. מיץ ענבים או מיץ תפוזים, מיץ תפוחים, מיץ רימונים, כל מיני סוגי משקים. או דבש אפילו. דבש, לא מבעיה דבש תמרים, שזה כמו מיץ פירות, דבש תמרים קוראים לזה סילואן. אבל בתנאי שזה 100%, כן? לא 90% מים ו-10% מים דבש, אלא מדברים 100%, כן? דבר שהוא טהרת המיץ הזה. אז זה, בחיי גוונה, כאשר אתה מדבר על דבר מהסגנון הזה, יש לנו עכשיו, הגמרא מסבירה לנו, מפירות ומחמיצים. אתה יכול או לבשל אותו ביחד, או לעשות עיסה, ללוש אותה רק במפירות. אתה לוקח החיטים האלה, תוכן אותם, עושה קמח. או שאתה הולך למאפייה של מצות, אתה קונה קמח כשר לפסח. כי קמח כשר לפסח אתה לא יכול לקנות בשוק, במכולת, בסופר. כל הקמח הרגיל שמצוי לנו היום, זה חמץ. כי היום שורים את החיטים במים לפני שעושים קמח. כדי להפריד את הקמח שיהיה קמח מלא, וקמח לבן, וקמח סולת, וקמח... ובשביל זה צריך שישרו החיטים במים. אז לכן, מחמיץ, החיטים מחמיצו כבר. אז מדברים פה עכשיו שאדם הלך למאפיית מצות, או שיש לו קשר עם סוחרי קמח, והשיג קמח כשר לפסח, שזה גם יקר יותר ונדיר, לא מוכרים את זה כרגיל בכל מקום, אלא דווקא במקומות מיוחדים. ולוקח את זה, ורוצה לעשות עיסה רק ממי פירות. לוקח את הקמח הזה, עושה עיסה על בסיס של מיץ תפוזים טבעי. שחט בבית תפוזים, יש לו מיץ תפוזים טבעי, או שחט ענבים, יש לו מיץ ענבים טבעי, הוא רוצה לערב את זה, לעשות עיסה על הבסיס הזה. אז זה הגמרא נאמר שמי פירות אין מחמיצים וזה מותר. אמנם, יש בדבר הזה מחלוקת. כי רש"י פירש, דברי ריש לקיש שאמר מי פירות אין מחמיצים, הכוונה שאין בזה חיוב כרת. אין חייבין עליהם כרת. אבל איסור לאו יש בזה, זה עדיין נקרא חמץ נוקשה, וחייב אסור באליו. גם הראב"ד סובר כמו רש"י. אבל התוספות שם חולקים על רש"י. והריף, הרמב"ם והראש פסקו לא כמו רש"י. כל הגאונים גם כן סוברים שמותר. מותר פירושו מותר לגמרי. גם רבנו יצחק בעלי התוספות סובר שמותר לגמרי. גם ריב"א סובר שמותר לגמרי. רבנו שמחה סובר שמותר לגמרי. שלושת עמודי ההוראה שאמרנו. הגאונים, רוב הפוסקים הסכימו להלכה שמי פירות לא מחמיצים והם מותרים. מותר לחלוטין. רק בתנאי שלא ערב בהם מים. כי אם ערב בהם מים כבר נכנסו למחלוקת יותר גדולה. שאז יש אומרים שאם ערב מים זה מחמיץ יותר מהר מאשר עיסה רגילה. עיסה רגילה שערבת קמח ומים ומהר תעשה אותה מצה והיא מצה. יפה מאוד, קשרה לפסח. אבל זאת שערבת בה מיץ וגם מים זה כבר ממהר להחמיץ. ולכן יש מחלוקת, יש אומרים שכבר לא תאפה, תסרב. ויש אומרים שבכל זאת תאפה, אבל בזריזות גדולה מאוד, כדי שלא תחמיץ. ככה פסק הראש גם כן. כן, זה מחלוקת יותר גדולה. אבל אם לא ערב מים, אז לא מחמיץ לעולם. אתה יכול לקחת את זה, לעשות את זה עיסה גדולה, להטפיח אותה, שתתפח, לעשה אותה לחמים יפים, תופו אותם בתנור, זה לא נקרא חמץ, זה נקרא מצה. למה? מחמי פירות הם מחמיצים. לשון הרמב״ם, נקרא לכם את לשון הרמב״ם. חמשת מיני דגן אלו. ודאי שאנחנו מדברים, מה יכול להיות חמץ? רק חמשת מיני דגן יכולים להיות חמץ.
חיטה, שעורה, כוסמין, שיבולת, שועד ושיפון. רק מאלו. דברים אחרים לא יהיו חמץ. נעשה קמח תירס, קמח תפוחי אדמה, קמח אורז. זה קשר לפסח לפי מנהג הספרדים, למהדרין מן המהדרין. שום חשש חמץ, קשר למהדרין. תאכל, תתענג, תהנה. החכם צבי כותב, הלוואי שאפיקומן שאוכלים בפסח יהיה קשר כמו אורז. מה, אפיקומן יכול להיות שיחמיץ, אורז לא יכול להיות שיחמיץ. אין אורז שיחמיץ. כן, הוא לא יחמיץ לך אורז. אבל אפיקומן, אם לא נזהרו בו, הוא יכול להחמיץ. אז לכן הוא היה רב אשכנזי גדול באמסטרדם. קוראים אותו החכם צבי, כי הוא היה משבח את המנהגים של הספרדים. היה אוהב את המנהגים של הספרדים, אומר, המנהגים של הספרדים יותר טובים, יותר משובחים. לא חמורות, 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 יותר מדי. הלכו לפי קו ההלכה. הוא היה רב אשכנזי והיה משבח את המנהגים של הספרדים, אז קראו אותו חכם צבי. האשכנזים לא אומרים חכם, אומרים רבי, רבי, רבי צבי. איך נהיה חכם צבי? אלא שככה שיבח את הספרדים, אמרו זה חכם, חכם צבי זה. כמו הספרדים שאומרים חכם. טוב, אז אם כן, כותב כאן הרמב״ם, חמשת מיני דגן אלו, אם לשם במי פירות בלבד בלא שומיים, לעולם אינם באים לידי חימוץ. אלא אפילו הניחן כל היום עד שנטפח הבצק, הרי זה מותר באכילה. שאין מי פירות מחמיצין, אלא מסריחין. זה לא נקרא חימוץ, זה נקרא סירחון. כי סוף סוף זה, זה בקטריה שהטפיחה את זה, אבל זה לא החימוץ שם שהתורה אסרה. ומי פירות הן כגון יין וחלב ודבש וזית ומי תפוחים ומי רימונים וכל כיוצא בהן משאר ינות ושמנים ומשקין. אלה כל אלה לא מחמיצים. והוא שלא יתערב בהם שום מים בעולם. אם יתערב בהם מים כלשהו, הרי אלו מחמיצים. כלומר, אם יש מים, זה כבר מחמיץ. לכן, אתה לא יכול לקחת חלב מהסופר שאתה קונה, ולעשות פנקייק עכשיו, עם העיסה הזאת, עם הקמח, קלית הקמח קשה לפסח, אתה שם חלב ודבש, ורוצה לעשות פנקייק. לא יכול. למה אתה לא יכול? כי היום החלב שלך, אני לא יודע כמה, אבל הרבה אחוזים ממנו מים. יש שאומרים 97, יש שאומרים 96, אני לא יודע כמה. תבררו, כן? מספרים סיפור יפה על הנודע ביהודה, שפעם אחת, באה אישה אחת מסכנה, היא בשלה תבשיל של בשר, כבוד החג, ונשפך לה מעט חלב לתוך התבשיל, והלכה לרב, הרב שיער, לפני שבאו אצל הנודע ביהודה, הלכו אצל רב אחר, תמיד חכם, אבל לא היה גאון כמותו, אבל הוא עיין בזה, ראה שהחלב זה לא, אין 60 פעם, מדד כמה נשפך, הראתה לו בערך ככה נשפך בכוס, שיער, אין בתקדרה 60 פעם נגד הכמות הזאת, לפי הכוס הזה, אין 60. אמר, אני לא יכול להתיר לך את זה. התחילה לבכות. למה? היא מסכנה אלמנה, ענייה מרודה, אין להם מה לאכול, זה התבשיל שלהם לחג. אם זה אסור, אז יתשארו רעבים. מחתה, אמר לה, תלכי אצל הרב הנודע ביהודה, הוא גדול בישראל, הודע ביהודה, גדול שמו, כן, יודע שמו, יודע שמו, הוא גדול בישראל, תלכי אצלו, הוא יפסוק לך. הלכה אצל הרב הנודע ביהודה, תסתכל הרב על השאלה, כוס ככה עליו, אין 60. אמר לה, חכי רגע. קרא לה שמש של הבדין, אמר לו, רוץ לחלבן, תביא אותו מיד לבדין. רץ, הביא את החלבן, הכניס אותו הרב לחדר, אומר, אני לא אגלה לאף אחד, ואני משביע אותך, תגיד לי, כמה מים אתה מערב בחלב? אמר לו, מחילה כבוד הרב, ככה מים, אני שם על כל קד, אני שם ככה מים. ככה מים, אז אם כן, זה פה 50% מים היה מה שאתה נתת. זה לא היה 50%, ואם נשאר רק חצי ממנו, אז יש לי 60 פעם, כנגד החלב האמיתי, כי מה, יש תוספת מים, אבל המים לא צריך 60 פעם, המים מצטרפים לבשר כדי להתיר את החלב, נגד החלב, אז אם כן, אם ניקח רק חצי מהכמות שנשפך, שזה החלב האמיתי, יש לי 60 פעם, אמר לה גברת, מותר לך, תבשי, לכי, תאכלי, הכל בסדר, אוכלו ענבים והסבעו, גם החוכמה של הרב, וגם האמת מתגלה, אתה רואה, זה נכון, מערבים מים בתוך המוצרים הללו. זה שהאדם צריך להיזהר עכשיו לגבי פסח. אתה רוצה לעשות כמו ההלכה הזאת, אתה לא יכול לקחת חלב מהשוק. אתה צריך לחלוב את הפרה בעצמך. תביא חלב טבעי. או שתלך לפעם, תלך לכפר, מקום שמגדלים בו הבהמות, ותבקש מהחלבן שייתן לך חלב 100% טבעי. בלי שום תערובת. ואז אתה יכול, כן, אז אתה יכול לקחת את החלב הזה, ותעשה לך תבשילים על סמך העיסה הזאת,
שאין בהם שום מים, ויהיה לך הכל כשר לפסח. האשכנזים לוהגים להחמיר בזה. אף על פי שרוב הפוסקים הקלו, אבל הרמ"א תפס כדעת ראשי והראב"ד שהזכרנו מקודם, שהם החמירו, ולכן אשכנזים לא נוהגים לאכול מצה עשירה שנעשית על הבסיס של מיצים טבעיים. חוץ מדבר אחד שקוראים אותו אג מצה. למה? מצה שהיא נעשית על בסיס ביצים, ראשי היה מסתפק בה, כך כותב בספר מחזור ויטרי, וגם בספר הפרדס, שראשי היה מסתפק האם מביצים זה דומה למי פירות שהם מחמיצים או לא. כי אמר לא חמץ גמור אבל חמץ נוקשה, האם גם מביצים זה נקרא חמץ נוקשה או לא, ראשי היה מסתפק ורבנו תם היה מתיר. ככה כתבו גם כל התוספות, שמצה שנעשתה על בסיס שמי ביצים, רבנו תם מתיר את זה. ממילא אשכנזים סומכים להקל במצה של ביצים. למה היא נפקה מינה? למה צריך לדעת אג מצה? אמנם מצד אחד זה נקרא מצה עשירה, דהיינו שלעניין לצאת בידי חובה בליל הסדר, אי אפשר לצאת בידי חובה, כי בליל הסדר מה אנחנו צריכים? לחם עוני, וזה לא נקרא לחם עוני, זה מצה עשירה, זה נעשה על בסיס של ביצים. לכן אי אפשר לצאת בזה ידי חובה של מצוות אכילת מצה בליל הסדר. אבל מצד שני זה מצה כשרה לפסח, לאכול אותה בכל ימות החג, היא לא חמץ. ולא רק זה, אלא אף גם כן בערב פסח, כי יש הלכה שערב פסח כבר מסוף שעה תשעית, תחילת שעה עשירית, אסור לאכול. סופות שאלו מה אסור לאכול? חמץ כבר מסוף שעה רביעית אסור. מצה אסורה מהבוקר, מעלות השחר אסור לאכול מצה. הירושלמי אומר, כל האוכל מצה בערבי פסחים כבועל ארוסתו בבית חמיל. חכה, שתחל ליל הסדר, תברכו על המצה הזאת, שבע ברכות יש עליה. כמו שעל הקדם מברכים שבע ברכות, כך גם על המצה. תעשה חשבון, תראה כמה ברכות מברכים עליה, שבע ברכות. ואתה ממהר לאכול אותה בערב פסח, זה כמו עושה לפני החתונה, לוקח בועל את ארוסתו. זה טיפש זה. וגם עושה עבירה. אז אם כן, אסור לאכול מצה בערב פסח. אלא שומר את זה שיבוא ליל הסדר, יאכל את המצה לתיאבון. גם בריך עליה כל הברכות, וגם סס לקראתה. חתן שסס לקראת כלה. זה יפה. אז אם כן, שאלו התוספות. מצה אתה לא יכול לאכול מהבוקר. חמץ אתה לא יכול לאכול מסוף שעה רביעית. ועכשיו אמרו לך לא, סמוך למנחה לא יאכל אדם ערבי פסחים עד שתחשך. מה אני לא יאכל? תבשילים זה לא אסור, לטעום דבר קטן לא אסור, רק צריך סעודה. ואין לי מה לעשות סעודה, כי חמץ אסור ומצה אסורה. תרצה תוספות מצה עשירה. מצה עשירה. אבל אם תאמר שמצה עשירה מחמיצה, אז מה הרווחת מזה? אז אתה לא יכול לאכול, אלא שאתה מדבר באג מצה, מצה של ביצים, זה הם נוהגים להקל. שמצת ביצים, זה מה שאוכלים ערב פסח אחר שעה עשירית, אם אדם רעיב רוצה לאכול משהו, יכול לאכול מצת ביצים, אבל לא יאכל ממנה, זה אסור לאכול ממנה. עד אותה שעה מותר לאכול ממנה, עד סוף שעה תשעית, אבל לא יאכל ממנה אחרי כן, כן? סמוך למנחה, מה זה סמוך למנחה? מנחה זה מנחה קטנה מדובר, בתשע ומחצה. זה מנחה קטנה, שעתיים וחצי לפני סוף היום, חצי שעה קודם לזה, שזה תשע פירושו, עברו תשע שעות, סוף שעה תשעית זה נקרא, סוף שעה תשעית, כן, עברו תשע שעות מהתחלת היום, זה הכוונה, שעה תשעית, שאתה מונה מהתחלת היום, מונה תשע שעות, ויכולים להקל לעניין זה, לספור את השעות מנצח המה, זה העניין דרבנן, זה לא דאורייתא, ורוב הפוסקים סוברים שמונים את השעות לפי השעות של השמש, ככה מנהג הגאונים, ככה מנהג הספרדים, מונים את השעות לפי שעות השמש, אז אתה מונה מנצח המה תשע שעות בשעות זמניות, זה סוף זמן שאתה יכול לאכול מה? מצה עשירה. לאחר מכן גם מצה עשירה אסור לאכול, כנראה שכבר צריך לבוא לליל הסדר בתיאבון, לאכול את המצה של המצווה לתיאבון. טוב, בכל מקום, הספרדים נוהגים להקל, לסמוך, לעשות מצה עשירה גם על בסיס שאר המיצים, כמו שאמרנו, על בסיס מיץ טבעי, חלב, יין ודבש וכיוצא בהם, גם דבש דבורים מותר, כי כאשר תעשינה דבורים, רבותינו דרשו, הדבורים מאיפה מביאים את הדבש שלהם? מצוף הפרחים הם לוקחים, מזה עושים את הדבש, אז זה גם מפירות, מאיפה זה בא? מהפרחים זה בא, מהפרחים זה מפירות, מה אכפת לי פירות כאלה או פירות כאלה, הכל עכשיו מפירות, אז אם כן יכול גם דבש דבורים לעשות מה זה, עיסה טובה בשביל לבשל או לאפות, וזה יהיה לדידן מותר, בחתיכה.
רק מה, כשקונים דבר כזה בשוק, צריך לברר שהכשרות היא טובה, כשרות אמינה, שמקפידים על הכל לעשות כמו שצריך. פעם היה איזה פרסום על חברה אחת שלא שמרו שם כהוגן, אני לא בררתי עכשיו בימים האלה מה קורה שם, כל אחד יברר, יבדוק מה המצב של הכשרות, אם יש כשרות טובה, יכולים לקנות מזה, יאכלו ענבים ויסבעו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.